אין שום תנועה בעולם, שום מקרה, שום דבר בלתי רצון השם. מי שרוצה להיות עם כיפה יהודי, אחרי הסיור הזה, שידע כל מה שקורה, נת השם. השם עשה. לא הוא, לא אתה, הוא רק היה שליח רע. הוא ישלם על מה שהוא עשה, זה שלום של הקדוש ברוך הוא. אבל מה שהוא עשה לי זה מת השם. לפעמים אתה רואה בן אדם עם כיפה, פאות, בכביש. מישהו חתך אותו, והוא אומר, אני אראה לו, בוא, בוא, נוצר אותו, בא אליו, אומר לו, בוא. סבח אל חיר, אני אומר לו. סבח אל נור, סבח אל כיפה חלק, אני אומר לו. אין לי מה כיפה חלק, אבל אתה כפר, אתה ערבי עם כיפה. אתה לא יהודי כפה, מה אני אגיד לך? אתה גוי. למה? אתה עם פאות. אתה עם פאות, אבל אתה גוי. עם כיפה, ערבי. למה? אמרתי לו, מה, הוא חתך אותך? מה, לא ראית? הוא חתך אותך. תגיד לי, הוא זה הוא? או שזה הוא? לא, אומר לך, בגדול זה הוא! אמרתי לו, בקטן? למה כיפה, קושקוש? חבל, אתה עושה חילול השם. אתה על הבוקר, במקום לי, תגיד, שמע ישראל, אני כפר עליך, הלך למסגד, תגיד, אללה, אינשאללה, ליד נסראללה. זהו. אתה לא, אתה סתאי. גם נסראללה יש לו כיפה. רק שים את הטבעת של נסר, אתה מסודר. ושים סמלה, כי אתה... שים סמלה. השם עשה התרחשת. אבא, אתה הבאת את זה עליי? הכי טוב לי. אבא, אתה יודע, זה לא הוא, זה אתה. זה מה שאתה רוצה. זה מה שאתה רוצה. מה, אני הולך נגד הרצון שלך? אם היית רוצה אותי שם, הייתי שם. אתה רואה אנשים מקנאים, איך הוא הגיע לזה? איך הוא הגיע לזה? איך הוא הגיע לזה? קנאי. יאללה, קדוש ברוך הוא, קנאי, עם שחור לבן. לך תהיה במפגינים בבלפור, לך, תחזיק דגל שחור, אבל שחור מבריק, מטלי, עם נצנצים, כפרה. במה אתה מקנה? אתה מקנה באחר סימן שאתה אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, למה הוא כן ואני לא, אין פה צדק, אין פה אמת? אז אתה לא מברך ברוך דיין האמת. אתה מחשיב את זה אפילו רע? אתה לא יהודי, אתה יש לך בעיה ביד. דרך עליך מישהו. אתה לא רואה איפה אתה הולך. דרך עליך, תגיד תודה רבה, דע לך, כיכבת לי, ובזכות שהכבת לי עכשיו אני אשבור רגל. כפרה עליך, תודה. הקדוש ברוך הוא שלח אותך. אתה יכול לתוך גלים גם רגל השנייה כפרה עליך, אפשר? קנייה. קנה אלה. זה להיות, להיכנה להשם. מתי שאתה אוהב מישהו ואתה מעריץ אותו, כל מה שהוא יגיד לך אתה קנוע, אתה מתבטל. ובני אדם יכולים לאכזב בני אדם. אבל יש אחד שלא מאכזב אף אדם. וזה בורא האדם, זה בורא עולם. ואומר רבה לתניא, משיכה באדם, טבע האדם, להתקרב לבני אדם, שהם נחשבים בני אדם, למפורסמים, לאיזה שיש להם. ומרוב התקרבותם ומשיכתם אליהם, נכנעים להם מרוב אהבתם. ואם היינו מבקשים מהקדוש ברוך הוא אבא, קרבנו אליך. והיינו בוכים ומשתפכים במרירות. כמה רחוקים אנחנו ממך, אבא. הלוואי נהיה מעריצים שלך. נקדישך ונעריצך. הלוואי שבמקום שנעריץ פסולת, נעריץ אותך. במקום שנעריץ בשר ודם, נעריץ את בורא עולם. במקום שנעריץ זמרים, נעריץ רבנים. במקום שנעריץ חרטות, נעריץ את האנשים האמיתיים. ולדי שמבקש להתקרב לקדוש ברוך הוא, ואם מבקש להתקרב ולאהוב ולהיות קרוב למי שאמר והיה עולם, סביר להניח גם שיכנע לו. ואם נכנע לבורא עולם, אין שמחה יותר גדולה לאדם. אם אני אוהב את השם, ואני מת על השם, ואני מבקש את השם, והשם קירב אותי אליו, ואני גם קנוע אליו כי אני אוהב אותו, אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, אתה האדם הכי מאושר בעולם. כי כל מה שעובר עליך בחיים, כל מה שאני מעביר אותך, תגיד אבא תודה, כי אתה מעריץ אותי.
כי אתה קרוב אליי. אז אם עבר לך טוב, אתה תשמח. ואם עבר לך רע, אתה תשמח. אם עבר לך קשה, אתה תשמח. אם עבר לך קל, אתה תשמח. אתה מעריץ בן אדם לך, תרים לי מסע כבד. הוא מרים. אתה מרים לו. אתה לא מרגיש קשה, למה? אני מעריץ אותו, ביקש, מה אני אעשה בשבילו הכל. ואם ברור לה מעביר אותך מסע קשה, ואתה אוהב אותו, אתה קרוב אליו, אתה מעריץ אותו, אתה קנוע אליו. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, כל מסע כבד יהיה קל בעיניך. תן לי להאמין שכל מה שקורה בעולם ממך, לא להתרגש מאף אחד. זהו. לדעת שכל מה שקורה אליו, הוא. רחמן, הוא. רחמן, הוא. רחמן, הוא. הוא. אבא, אתה. אתה. אם אני חושב שזה אתה ולא הם, אני לא אפגע ממך. אני אפגע כי אני חושב שזה ממך. אני כועס לך כי אני חושב שזה אתה. אבל אם אתה יודע שזה אבא, אבא מרביץ לבן שלו, תלך, הבן יחזיר לו, לא, זה אבא. אומר, אם תבין שגם הכל ממני, כל סתירה תתקבל בשמחה.